מי רוקד או רוקדת הכי מביך במשפחה? אבא. בחור. מי הכי מצחיקה במשפחה? הכל את? פעם היה איש שהלך לרופא, והאיש הזה אמר, כואב לי במקומות. ואז הרופא אמר לו, אל תלך למקומות האלה. בגלל מי המשפחה תמיד מאחרת? בגללי. בגללי? למי במשפחה יש את הכינוי הכי מצחיק? לי. קקוש. קקוש. כי נולדת קקוש. רוצים לשחק עם המשפחה שלכם? חפשו את שאלות הטריוויה המשפחתית על אריזות תנובה. יום משפחה שמח!